אז אם אנחנו ראינו את הטרייב קודם, תוך ההסתכלות, נחזור שנייה רגע לזומים קטן על הסקווד שלנו. הסקווד שלנו, בדומה אגב לסקרמטים זכרים כי הוא נולד באותו פה, הוא 5 פלוס מינוס 2, 7 פלוס מינוס 2 כגודל. אגב, אתם יודעים למה הגודל הזה? גם בעולמות הסקרם? למה לא 14? סתם טוב. זוגי מתחלק ב-7. למה 7 פלוס מינוס 2 זה מספר טוב? האמת היא שזה כנראה גם זה, יש לנו, כשאנחנו לומדים user experience, user interface, מדברים שמניו כדאי שיהיה גם כן 7 פלוס מינוס 2, זה קשור לזיכרון טווח קצר שלנו, שאנחנו זוכרים סדר גודל של 7, 5, 9 אלמנטים מעבר לזה, זה קצת בורח לנו, אבל האמת היא כאן, זה שעשו מחקר מאוד מעניין, וכששמו כמות אנשים בערך מעל 10 בחדר, משהו נגיד נפל וכולי, איכשהו אף אחד לא חושב שזה העניין שלו להרים את זה. וכשזה הייתה קבוצה של 5 אנשים, איזה משהו קרה בחדר, משהו נפל, מישהו קם, הרים, עשה את זה. הייתה תחושה שאנחנו כאילו צוות מצומצם, אני צריך לקחת אחריות. ובצוות גדול אני נטמע בהמון בתוך הדברים האלה. ולכן סקוודים, וגם טימס, הם אלמנט קטן. בתוך המקום שלנו, הוא צריך להיות מספיק גדול שיוכל לממש אלמנט מהותי, ולקבל סאפורטינג מגופים אחרים, ולנסים להיות יעילים. דיברנו על צ'פטרים, שזה נושא כמו נושא בג'אבה, נושא בדיקור, נושא כצ'פטר. צ'פטר ליד יכול להיות חלק מסקווד, ולהיות עדיין צ'פטר ליד של אחרים, או להיות בחוץ, אוקיי? יש את הגמישות הזאת, אנחנו לא מחפשים איזה משהו פורמליסטי סגור בתוך המקום הזה. יש לנו גילדות שבהן אנחנו יכולים להתנהל ולראות איך אנחנו בעצם מעשירים אחד את השני, וזה עוד אחד מאותם הסודות של איך אנחנו יוצרים קשר בין הגופים, ובאמת חושבים ביחד, ולא כל אחד מושך לכיוון אחר, כאילו באיזה אנרכיה. קצת בהפסקה, אנשים שאלו אותי כזה, תגיד לי, מה, זה לא איזה אנרכיה כזאת שכל אחד מושך לאיזשהו מקום אחר, איך זה הולך לפרויקט אחד? לא, אז יש הרבה מאוד קישור בין האנשים, בכל מיני פורמטים, אוקיי, של אורך ורוחב בתוך הדברים האלה. אתם מייצרים את זה מעצמם, אוקיי? כדי באמת להיות aligned לדברים. הגישה האמריקאית הקלאסית, אנחנו הרבה מאוד ניזונים ממנה, תוך התהליכים, הייתה בעצם, הפוקוס שלנו הוא על personal productivity. אוקיי? בואו ניקח את הבן אדם ונראה אותו כבן אדם, איך נוציא ממנו את המקסימום. נשלח אותו לאיזה קורס, נוציא ממנו יותר אפקטיביות, אוקיי? נבקש ממנו להתרכז, נשים אותו לפעמים בחדר לבד בשקט שיוכל להוציא כמה שיותר. הגישה של ספוטיפיי מנסה דווקא להתפקס במקום של הסקווד. מה שמעניין אותי הוא האפקטיביות של הסקווד. אני לא מודד את המינימום, הוא לא מעניין אותי כבן אדם. זה נכון שגם בסקראם טימס אני לא בהכרח מודד את הבן אדם, אבל כאן סקווד הוא אוטונומיה עצמאית שמנסה לבד לייצר גם את המשפחתיות וגם את האפקטיביות שנובעת בנו. וזה אלמנט אחד מאוד חשוב, ואנחנו נראה אותו פה בהמשך. ספוטיפיי, ואני צריך לנכון לסקוודים, לדמיין לרגע את נושא הסקוודים, אז אני אנסה לדמיין את זה בעולם הספורט. וזה אני אגב נתקל גם כאשר אני הולך לכל מיני חברות, אני מוצא בעצם קבוצות או צוותים, אוקיי, שיכולים להיות אחד מכל שלושת סוגי הספורט הקלאסיים. ישנו הצוות, שאני קורא לו צוות הטניס, אוקיי, זו נבחרת טניס. הם כולם שייכים לנבחרת הטניס המסוימת, אבל היא בעצם מורכבת מאינדיבידואלים. כל אחד משחק לבד. הקשר ביניהם הוא זה שהם בנבחרת, אוקיי, וכל אחד הוא אישי, האינטראקציה ביניהם היא יחסית מאוד מועטה. שייכים לקבוצה הזאת. אני נתקל בזה אגב לא מעט. הרבה קבוצות שבהן יש המון אייסים בתוך הקבוצה. הוא עושה את הנושא, הוא אחראי על העולם, והוא רק מטפל בנושא הזה. והאינטראקציה שלו היא מאוד קטנה עם שאר האנשים, כאילו שייך לצוות, בסדר, סבבה. יש לו נושאים רק שלו שהוא מטפל בהם, ואין המון תקשורת. אז זה סוג אחד. סוג אחר, שגם אותו אנחנו רואים הרבה, זה נבחרות מרוצי השליחים, אוקיי? פה כבר יש לנו אינטראקציה, אוקיי? אבל מה האינטראקציה כאן?
יש לנו אינטרפייס מסוים לטווח קצר, במיוחד בשלב שבו אני צריך להעביר לך את המקל, אוקיי? ואתה מקבל את המקל. יש ממש אינטרפייס מאוד מוגדר, שזה המקל שלי, אני אפילו לא נוגע בך. המקל של זה, אנחנו צריכים ממש לתכנן את הרגע שזה הולך לקרות. אוקיי, הבן שלי בדיוק הלך לרוץ עכשיו שליחים דר יוסף. בדרך שיש לזה גם אסטרטגיה, מראשון, מאחרון, וכל הדברים האלה. אבל בסופו של דבר, זה סט אינדיבידואלי של כל אחד, שנכון, אני צריך לראות, כי אסור לו ליפול, צריך לעבוד באינטגרציה. אוקיי, אבל זה עדיין לא עושה במובן שהייתי רוצה, ואני רואה מלא צוותים כאלה. אוקיי, שבעיקר רושבים על האינטגרציה, אני עושה את זה, מתי אתה מוכן לקבל את זה, נעשה את הבדיקת אינטגרציה, אני עושה איתו, אוקיי, ואנחנו סט של בעצם תהליכים עוקבים שצריכים לבצע אינטגרציה אחד עם השני. ואולי הדבר השלישי והכי מעניין בתוך המקום הזה, זה קבוצת כדורסל. בקבוצת כדורסל, אנחנו כולנו בכדור. אוקיי, כל הקבוצה צריכה להיות ביחד, אין לי מה לעשות עם אחד. כי אחד מצטיין וארבעה שיסתכלו עליו לא יקדם את העלילה. אוקיי, אנחנו צריכים לעבוד ביחד, לייצר את האינטראקציה ביחד. אז נכון שאנחנו לא בעולם הספורט, אבל בהחלט הצוותים שהיינו רוצים רואים להיות הרבה יותר דומים למקום הזה של קבוצת כדורסל. ובקבוצת כדורסל, אגב, המאמן, המנהל סוקול, לא באמת עכשיו צועק למינה, שמאלה, תקלה, תקלה, ולא עובד ככה. אוקיי, מי מקבל את ההחלטות של הקליעה? שחקן כחלק מהדבר, רק הוא זרוק לבד כל הזמן, אתה יודע למה יקרה. אוקיי, אם זה שחק עם החברים שלך, תזרוק כל הזמן, זו פעם הבאה כבר אתה לא מקבל את הכדור. אנחנו רוצים כן לעבוד בצוות. גם חלק מתוך הנושא הזה של הצוות הזה, זה גם תחושת הפן, שכיף לנו לשחק ביחד, הרבה יותר מלרוץ שליחים. כאילו כמה פן יכול להיות בלרוץ לבד. יש כאלה שעושים זה הרבה פן, מכיר כמה מאלה כאן, אבל באופן עקרוני, השחקיות ביחד היא חלק מהפן המיליארד. הספוטיפיי באמת, שהתחילה להתקדם וצמחה לאט לאט ממספר צוותים לכמות גדולה יותר וכו', קיבלה השראות חיצוניות. אחת ההשראות שהתחילו איתה הייתה המודל של הקמן. המודל של הקמן, אני אתמצת אותו ממש לשלושה עקרונות בסיסיים, אוקיי, שהם מאוד מעניינים. אחד, שאנחנו רוצים של הצוות הזה, הסקווד הזה, יהיה satisfied customers, אוקיי? happy team members, ו-sense of improvement. בואו נפתח את זה לרגע, כי זה יותר מדי slogans. מה זה satisfied customers? אבל זה לא חידון גדול מדי, אין ציונים. אז זה כבר נורא מסוכן. תראו, יש קסטומרס, לא משנה, פנימי או חיצוניים שיכולים להיות very very demanding. אני לא יכול אף פעם לעמוד בכל מה שהם רוצים. זה לא בהכרח שהם לא יהיו סאסס. היכולת שלי שאני מבין את הצרכים, אוקיי, של הלקוח, הוא מבין את המגבלות שלי בתוך הדברים האלה, יכול לייצר סביבת סאטיספייד, גם אם לא עמדתי בהכרח בכל הדברים שאמרתי. היכולת שלי להבין אותו ולא אני והם, אוקיי, אלא אני מבין את הבעיות שלו, מבין את העולם שלו, יכול להפוך פה את המקום ל-satisfied customers. Happy team members, דיברנו על זה, פאן. אנחנו מעט מאוד שמים לב לזה, אנחנו איכשהו בישראל, כאילו את הפאן דוחפים בכוח. יש לנו איזה מישהי מה-HR שבא לעשות איזה פאן, אוקיי? אבל בגדול, זה לא מוצפה בנו הקטע של עכשיו עושים פאן. אני זוכר את זאת בימי הסקראם שאלה תכנסו, באו עם המשחקים האלה של הפלנינג פוקר. זה כאילו סוג של פאן. מנהלים מסתכלו בעין עקומה כזה, כאילו מה, אתה לא שחק לי עכשיו באמת עם הערכות, תגיד כבר כמה זה וזהו. אוקיי, מה זה המשחק? הרעיון הוא שיהיה לנו פאן. אוקיי, והיום אני רואה את זה הרבה יותר תופס, אבל לא, התפיסה הסטארט-אפית, גם בארגונים גדולים, יש לנו אלמנטים של פאן בתוך המקום, כדי שבאמת יהיה לי כיף להגיע למקום עבודה, ולא עוד יום שאני צריך להגיע לעשות עוד משימות, אני רוצה שיהיה לי מגניב, מדליק, ומעורר לי את היצירתיות. וה-sense of improvement, המשמעות שלו זה שאנחנו נוכל בעצם כל הזמן לקבל תחושה שאנחנו מתקדמים, אין דבר יותר מייגע מלעמוד במקום, אוקיי? מרק לעמוד, דקה, ולהתקדם, אני מרגיש שיש לי passion. ככל
ספוטיפיי התקדמו, הספיקו למודלים נוספים. מודל נוסף שהשתמשו בו, מודל של גוגל, אוקיי? שנקרא פרויקט אריסטוטל, אוקיי? שבעצם בדק מהם צוותים אפקטיביים בגוגל. אוקיי? הם אגב גילו, אוקיי, שזה לא כל כך משנה, אוקיי, מי בצוות, ברמה הפרסונלית, אלא יותר איך הצוות התגבש ועבד ביחד. וזה כבר מתחיל להתחבר למודל הספוטיפיי של הסקווד כבסיס. והם דיברו על חמישה שלבים, אני אסביר אותם בקצרה, אפשר לקרוא על זה ביתר, מאוד מומלץ אגב, אוקיי, אבל כתפיסה, קודם כל איזשהו סקט פסיכולוגי שאני אוכל בגללו לקחת סיכונים. אם אני לא אקח סיכונים, אני נמצא במקום שבו אני לא נותן לפשן שלי לעבוד, האינוביישן, אני כל הזמן מנסה לעשות רק את הדברים הכי קטנים, לא נתקדם מזה. אוקיי, אם אני לא ארגיש בטוח, אני אחפש שיחפשו אותי כל מיני, כי השם הלך עליי. היכולת שלי לסמוך על כך, שחברי הצוות וכולנו ביחד נעמוד באתגרים שאנחנו עומדים לפנינו. אני יכול להסתמך על זה, לא שאני אעשה את העבודה והשאר אולי לא. הנושא שיש לי סטרקצ'ר, אני לא עובד בוואקום לגמרי. אני אולי בונה את הסטרקצ'ר, אבל יש לי איזשהו סטרקצ'ר שברור מה התפקיד, מה אנחנו הולכים לעשות. מינינג, מה אני עושה פה? אני מגיע להיום לחבר מאוד חברות, קטנות כגדולות, ואני שואל את האנשים, מה אתה עושה פה? לא יודע, אני מקבל את זה דרישה, אני עושה אותה, לא יודע. Okay. החוסר הזה במינינג הוא בהשפעה מאוד קריטית על הסקווד, היכולת שלו לתת באמת את הדליברי האמיתי שלו והאפקטיבי, ותחושת האימפקט. כאשר אני יודע שאני עושה עוד בורג בתוך המכונה, זה לא מעניין, רק עוד בורג.